ערב טוב לכולם. רק להגיד שהסיפור שלך, אבנר, זה כמו פרק של סיינפלד. עוד דבר להגיד שאני, כשדיברתי עם דניאל, אז מאוד מאוד התקשיתי, מאוד התקשיתי לבחור כישלון, תכף אני אסביר לכם למה. והוא שלח אותי לראות מה היה פה בערבים אחרים, והוא אמר לי שזה 7-10 דקות צריך לדבר, ואני מסתכלת, כל הסרטים שראיתי זה לפחות 15 דקות, אם לא יותר. אז קודם כל נראה לי שהפורמט הוא כישלון. בגדול. לא, בלי שאלות. הדוברים, כאילו, לא היה אחד שעמד בזמנים, אבל בסדר, אני אנסה כמה שאני יכולה. אני רוצה להגיד שאני באה מתחום, כאילו, האנשים שדיברו, סנט יוני הוא מקולנוע, אבל אומנות, אני חושבת שזה תחום שכישלון זה דבר מאוד מאוד שקשה לשים עליו את האצבע, כי נורא תלוי מאיזה פילטר אתה מסתכל על כישלון. זאת אומרת, אם אני מסתכלת על הקריירה שלי, אז נגיד, אם אני מסתכלת דרך משקפיים של הצלחה מסחרית כלכלית, אז אני כישלון מחפיר. אבל אם אני מסתכלת דרך פילטרים אחרים, אז במובנים מסוימים אני מרגישה שמאוד מאוד הצלחתי. אז זה דבר שהוא מאוד מאוד יחסי, ואני גם ראיתי שדוברים לאורך המפגשים דיברו על זה, שהצלחה וכישלון זה דבר יחסי. אני מרגישה שבאומנות זה באמת, המהות של כישלון היא קצת כזאת. כי אם אתה באמת מתבונן על הכישלונות שלך ולומד מהם, אז כשאתה מסתכל עליהם אחורה, אתה לא יכול באמת לחוש עליהם כישלון, כי אתה מרגיש שזה דבר שסך הכל קידם ופיתח אותך. אבל בכל זאת, כשהייתי צריכה לבחור, אז עלו לי כזה ישר דוגמאות מיידיות לכישלון ואיזשהו כישלון יותר מהותי. אז הדוגמה הראשונה שקפצה לי זה היצירה הראשונה, יצרתי באופן עצמאי, התחלתי ליצור ב-1999, שזה בעצם במאה שעברה, ובשנת 2000, ככה, הייתה לי עבודה שלי שיצרתי, והזמינו אותי להופיע. עכשיו, בשבילי זה היה פשוט כל כך מרגש שמישהו מתקשר ומזמין אותי להופיע. כששאלתי איפה זה, אז אמרו לי שזה בנתניה, באיזשהו מתנס. וזה לא כל כך עניין אותי, זאת אומרת, אמרתי, אין, אני ברור שאני באה להופיע, אני חושבת ששילמו לי איזה 200 שקל, אבל אמרתי, מה זה משנה, כל עוד יש שם אנשים שרוצים לראות מה שאני עושה, אני מגיעה. שכנעתי את אח שלי שיבוא להפעיל לי את המוזיקה. הגענו למקום, מישהו פה רואה משיח? רואה משיח? אוקיי, אז זה פשוט היה אולם אירועים, שהזיזו קצת את השולחנות הצידה, וזאת שהזמינה אותי, אומרת לי, הנה, פה את יכולה לרקוד. אני אומרת, אוקיי, אח שלי בשלב הזה נקרע מצחוק, נותנים לו לשבת ליד טייפ שכזה יוצא הדיסק, ששמים אותו. טוב, אני אומרת, וכל הזמן אני אומרת לעצמי, מה זה משנה? כאילו, מה שחשוב זה אנשים באו לראות אותך, זה מה שחשוב. מה שמשנה זה הבלתי אמצעיות של אומנות. זה יכול לקרות באולם, באופרה בפריז, אבל זה גם יכול לקרות באולם אירועים בנתניה. ומתחילים להגיע אנשים, ואני מופיעה עם העבודה שלי, ולא הגיעו גם כזה הרבה אנשים, כן? זה 10. ואני מופיעה עם העבודה, ואז בסוף אני אומרת, יש למישהו שאלות על מה שראיתם, אני אשמח לשתף במישהי מצביעה, ואני אומרת לעצמי, הנה רננה, את רואה, את עשית את כל הדרך לנתניה, ויש פה מישהי שלא משנה שהצלחת לגעת בה, עשית את מה שעשית, ויש לה עכשיו שאלה שרוצה לשאול אותך. ואני אומרת לה, כן, והיא אומרת לי, את יודעת אולי איפה יש פה שיעורי סלסה בנתניה? בשלב הזה אני רוצה להגיד לכם מה אח שלי, כאילו אח שלי עד היום מסתלבט על כל האירוע הזה, אבל מבחינתי זה היה די סוג של כישלון וגם השפלה. הדבר השני זה, נתתי פעם איזושהי הופעה, הרצאה על עבודות שלי, ואז שוב פעם אני שואלת, יש שאלות בקהל, ומישהו מצביע ואומר לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הפרסומת של סופר פארם, שענבל פינטו, שהיא קוריאוגרפית, עשתה את הקוריאוגרפיה, מה את חושבת עליה? זה היה גם, אמרתי לפחות כאילו,
כשהוא התחיל לדבר, אמרתי, טוב, רק שלא ישאל אותי על פרסומות, אבל לא מספיק שהוא שאל אותי על פרסומת, זה גם הייתה על פרסומת שלא אני עשיתי. ועכשיו, אני רוצה לספר לכם בעצם את השיעור הכי חשוב שלמדתי על, על הצלחה וכישלון, וזה באמת הייתה עם העבודה הראשונה שהופעתי איתה. זה עבודת סולו שיצרתי, קראו לה בשמחה תמיד. היא בעצם סיפרה, קראתי לזה מונודרמה במחול, כי זה ממש הייתה הופעת מחול שמשולבים בטקסטים. וסיפרתי על החוויות שלי כבת לרבה רפורמית. סיפרתי על ילדה מתבגרת שעולה לתורה, ובעצם יש שתי דמויות שמלוות אותה, אמא שלה ורבי נחמן מברסלב, ודרך טקסטים ותנועה חלקתי את החוויה הזאת עם הקהל. ולמחרת התפרסמו שתי ביקורות, ואני רוצה לקרוא לכם את הביקורת הראשונה. רננה רז העלתה את המונודרמה במחול בשמחה תמיד, שהיא יצרה, כתבה וביצעה. במחול מופיעה רננה בחצאית, בכיפה, ובחלק מן הזמן גם בטלית. היצירה מספרת את סיפורה של נערה מתמודדת עם מיקומה ותפקידה המגדרי בתוך חיי הדת היהודית. לכן, במהלך המחול, רננה מדקלמת בעברית את מילותיה של תפילת הקדיש, שרה את ברכות ההפטרה וחלק מן ההפטרה מבר המצווה שלא חגגה כמובן, באותה טלית. הפעולות האלו מלוות ברצף תנועתי מרענן ומלא הומור, המשלב חומר מחולי מעולמו של הגבר החסיד היהודי, כמו גם תנועות נשיות. כך איפה נוצרת מונודרמה מחולית, הבוחנת וחותרת תחת מעמד האישה ביהדות, וכל זאת בהומור ובמידה מדהימה של כישרון. רננה חקרה היטב את הרפרטואר התנועתי היהודי. מעניין לגלות רפרטואר זה מחדש, להיזכר בו, להבין שתחת פניה החמורים של היהדות יש גם חומר מחולי חי ותוסס, ועם זאת שוביניסטי וממודר לגברים בלבד. רננה היא יוצרת מרתקת, רקדנית מדויקת וקריזמטית, צ'רמרית אמיתית, שעוד נשמע עליה רבות. זו הייתה ביקורת אחת. והביקורת השנייה הייתה זאת. היצירה של רננה רז היא סיפור על ילדה שמגלה את הדת. את הטקסט כתבה רננה רז ומשובצים בו ריקודים שהיא חיברה. הילדה חיה כנראה בארצות הברית בקהילה רפורמית. מן המונולוג המוצג אנו למדים של הילדה יש אם שהיא רבנית. הילדה עולה לתורה כבת מצווה, חובשת כיפה, מתעטפת בטלית ואף אומרת קדיש. היא מדברת על החשיבות של הכוונה שבלב ועל עבודת האלוהים מתוך אהבה ושמחה. אבל המלל הוא רדוד ובנאלי עד כדי מבוכה, וכך גם הסיפור הוא מוסר ההשכל. חבל שאין ביצירה יותר ריקוד, כי שני קטעי הריקוד שבה הם ריקודי שמחה תמימים וחסרי יומרה, ורננה רז רוקדת אותם בקלילות ובכן. אם נראה את היצירה כפרודיה על שוויון האישה בזרם הרפורמי, כי אז היצירה נעדרת הן שנינות והן מימד של הגזמה, בארצות הברית שמתבקש בפרודיה. האפשרות השנייה היא, ואני מניחה שזאת הייתה כוונת היוצרת, להתייחס אל היצירה כאל אמירה רצינית על המצווה של עבודת האל מתוך שמחה. במקרה זה התוצאה רדודה, חסרת כל תחכום ועומק, כן, ממש מביכה. אולי בהקשר צפייה אחר, למשל, בשעת סיפור לילדים במרכז קהילתי יהודי בעיירה כלשהי בארצות הברית, יש ליצירה הזאת מקום. ועל זה נאמר, אאוץ'. אבל זה היה שיעור ממש ממש חשוב שלמדתי, כי בעצם הייתה את היצירה שאני עשיתי, ועל אותה יצירה התפרסמו שתי ביקורות, כל כך כל כך שונות, אחת מהשנייה. ויש מדרש כזה, אני חושבת, שאומרים שאדם צריך להלך בעולם עם שני פתקים. פתק בכיס אחד שרשום העולם נברא לכבודי, ופתק אחד שכתוב אני אפר ואפר. וככה הרגשתי לגבי החוויה הזאת. זאת אומרת, הבנתי שלאורך הקריירה שלי, אני אעשה הרבה דברים שיש אנשים שממש יאהבו את זה, ויש אנשים שממש ישנאו את זה ויחשבו שזה מביך. ומה שחשוב, אז זה שאני אעשה את מה שאני עושה מתוך אמונה, ושאני אהיה שמחה במה שאני עושה, כי אני לא אוכל לרצות אף פעם את הקהל שמסתכל. הדבר השני שרציתי לחלוק איתכם זה בערך ב-2008 אני הבנתי שבעצם ליצור מחול בצורה המקובלת שיצרתי עד אותו הרגע, פשוט הבנתי שזה משעמם אותי. פחות או יותר בעולם שאני חיה בו,
היה מין פאטרן די קבוע. עובדים על עבודה בערך 4 או 5 חודשים, עבודה יומיומית, סיזיפית, כל יום מ-9 בבוקר עד 4 אחר הצהריים. מאמנים את הגוף, יוצרים קוריאוגרפיה, ואז מופיעים עם העבודה. בוא נגיד שבארבע הופעות הראשונות, אם מתמזל מזלך ואתה במסגרת של איזשהו פסטיבל, של הפסטיבל יש תקציב ויש יחסי ציבור ושיווק, אז באים אנשים. ואז אתה מתחיל לעשות הופעות, ואתה מוצא את עצמך מתקשר לכל מיני אנשים שלמדת איתם בכיתה א', מציע להם, אולי מעניין אותם לבוא לראות מופע מחול שאתה עושה. ואני הרגשתי שהדבר הזה בשבילי, בשבילי אומנות זה סוג של תקשורת. יש אומנים שהם צריכים לעשות את מה שהם עושים, ולא באמת משנה להם אם רואים אותם או לא רואים אותם. בשבילי אומנות אף פעם לא הייתה הדבר הזה. בשבילי אומנות הייתה סוג של ליצור קשר עם אנשים. ולכן הפורמט הזה, שעובדים כל כך כל כך קשה, ואז בסופו של דבר, הדבר הזה, כי אתם יודעים, אומנויות הבמה, אם לא צופים בך, זה לא קיים. זה לא כמו סרט שאתה עושה, או שהדבר הזה אתה עובד עליו, ואז יש יצירה. בבמה, אם אנשים לא מסתכלים עליך באותו רגע, אין לזה שום חשיבות. ואני הבנתי שהדבר הזה פשוט הפסיק לעניין אותי, וגם הרגשתי שהוא שוחק אותי ברמה שאין לי, אני קמה בבוקר, ולא, אין לי באמת תשוקה לקום לעשות את מה שאני עושה. ואז אמרתי, אני פשוט אפסיק לעשות את מה שאני עושה. באותו זמן, אם לפני זה החזקתי באיזשהו חלום, שאני רוצה שתהיה לי להקת מחול, שאני רוצה שיהיה לי סטודיו, הבנתי שבעצם זה לא באמת, אולי החזקתי את החלום הזה, אבל אני לא באמת יכולה לקיים אותו, כי אין לי את הכוחות הנפשיים לעשות את זה, וזה גם באיזשהו אופן לא מעניין אותי. ואז אמרתי, אני פשוט אפסיק לעשות את מה שאני עושה, עד הרגע שאני יום אחד, אני אומרת, מבחינה ציורית, אני מדמיינת את זה, אתה קם ואתה שומע פעמונים. בא לך לעשות משהו חדש, בא לך להיכנס וליצור יצירה חדשה. ובאמת, לא עשיתי שום דבר במשך שנה. הקדשתי את השנה הזאת להתבוננות בחיים. ובשנה הזאת, פתאום שמתי לב שמעניין אותי לעשות איזשהו משהו שקשור ליוטיוב. אני אספר לכם ממש ממש בקצרה, שמתי לב שבכל מפגש חברתי שנכחתי בו, באיזשהו שלב, מישהו היה אומר באיזשהו רגע של הערב, אתם מכירים את הסרטון על התרנגולת שחוצה את הכביש? ואז מישהו היה אומר, כן, אבל את הסבתא שרוקדת באוטו אתה מכיר? ואז באיזשהו שלב מביאים איזשהו מסך למרכז החדר, זה יכול להיות לפטופ, זה יכול להיות אייפד, זה יכול להיות טלפון נייד. ואנשים פשוט יושבים ומסתכלים לתוך הדבר הזה. ובתור קוריאוגרפית שנוטה לשים לב לשפת גוף של אנשים, שמתי לב שיש אנשים מבוגרים, יש בחדר מסך, ואנשים פשוט מסתכלים לתוך הדבר הזה. והדבר הזה הרגיש לי לא רק כמו מסך דו-ממדי, אלא הרגשתי שזה כמו מין שער לתוך עולם חסר גבולות, וכמו מחסן ענק של מלא מלא דימויים ורעיונות. ואז אמרתי, אני רוצה לעשות משהו, אולי אני אעשה דברים ביוטיוב, אולי אני אצלם את עצמי ועלה ליוטיוב, הבנתי שזה לא מעניין אותי. ואז אמרתי, אני אעשה הפוך, אני אביא את יוטיוב לעולם שלי, לעולם הבמה. ובעצם יצרתי מופע שקוראים לו YouMake Remake, שהוא דיאלוג בין קליפים מיוטיוב לתגובות בימתיות על הבמה. אני אומרת את זה כי יצרתי את זה בשנת 2010, אחרי בעצם שנה שלא עשיתי שום דבר. ואני עד היום מופיעה עם ההופעה הזאת. זה פורמט שבעצם יצרתי ופיתחתי אותו. יש YouMake Remake למבוגרים, יש YouMake Remake לילדים, יש YouMake Remake שלפעמים אני עושה עם חברות. הדבר הזה הצליח לייצר בשבילי גם עניין במשך כל כך הרבה זמן, וגם באיזשהו מקום פרנסה במשך כל כך הרבה זמן. והמסקנה שלי זה שאף פעם אל תנסו להכניס את עצמכם לתוך תבניות מוכרות. אני הלכתי באיזשהו דרך, ידעתי שאם אני קוריאוגרפית, אז אני צריכה לחתור לזה שתהיה לי להקת מחול, שתהיה לי סטודיו, אני אעשה עבודה כל פעם בשנתיים, משתתף בפסטיבל מחול זה או אחר. ובעצם הבנתי שקריטריונים הם, זאת אומרת, האומנים שיוצרים הם משנים דברים, ואז באים הקריטריונים ומגדירים
מנסים להתבונן על עשייה ולנסות לחלץ מתוך זה קריטריונים, ולא ההפך. אף פעם אל תנסו להתאים את עצמכם לאיזושהי תבנית שיש, אם אתם מרגישים שזה לא אתם. תיצרו אתם בעצמכם את התבנית שמתאימה לכם. זהו. יש לנו זמן לשתיים, שלוש שאלות מהקהל. אני אחזור לשאלה. איך כשאת מגיעה לאיזשהו מקום, ואת כבר מזהה שכמו בסיפור הראשון הולך להיות לך איזשהו פאק-אפ, איך את מתמודדת? קודם כל זה פחות ופחות קורה. יש דברים שהיום אני מרגישה שאני כבר התבגרתי, או שלא מתאים לעשות אותם, אז אני פשוט לא אעשה אותם. אבל אני יכולה לספר לכם סיפור ש... כשהייתי יותר צעירה, כן, אז זה היה ברור שאם יש לי הופעה ויש תפורה, אז אני סחבתי את התפורה. ואם לא אני, אז הבן זוג שלי, ותמיד הייתי אומרת, מעניין מתי הגיע הרגע שכאילו אני לא אצטרך לסחוב את התפורה שלי, שיבוא מישהו ופשוט יסחוב לי אותה. ואז לאחרונה, כאילו, הייתה לי הופעה פה בירושלים, והייתי צריכה להעביר כיסאות ממוזיאון תל אביב למוזיאון ישראל בירושלים. ואני מגיעה למוזיאון תל אביב, ואני קולטת שכאילו עוד חצי שעה מגיע המוביל, ואין מצב, עד שהם יזיזו את עצמם, לא תהיה לי, אני לא אהיה מוכנה בזמן להובלה. אז פשוט מה שעשיתי זה התחלתי לסחוב כיסאות לבד. התחלתי לקחת ערימות של כיסאות, ובעצם הבנתי שכאילו, כשאתה יוצר עצמאי ושדברים נורא נורא חשובים לך, אתה אף פעם לא באמת יכול שמישהו יעשה את זה בשבילך. אתה תמיד תמצא את עצמך איכשהו סוחב, ותוך כדי שסחפתי את הכיסאות, התחלתי להגיד, זה ממש מעניין, לא אפשר לעשות עבודה עם זה. כאילו, על בן אדם שפשוט סוחב מלא מלא כיסאות, ותוך כדי כאילו מדבר על הקריירה שלו, ועל הישגים שהיו לו, וכאילו איך הוא עכשיו מוצא את עצמו. צריך... קיצור, מה שאני אומרת זה שכל פאק-אפ, כאילו, יכול... זה נורא... כמו שדיברתי על ה... זה נורא תלוי מאיזה זווית אתה מסתכל על זה. כן? כן, בבקשה. כן. האם את יכולה לספר על השנה של החוסר עשייה והחוויה הזו? כן. קודם כל, בגדול זה מבעית. אני רוקדת מגיל 5, זה מה שאני רגילה לעשות. ופתאום, אחרי כמה שנים כבר יש איזה... אתה פועל מתוך איזושהי אינרציה. אז גם אם אתה לא נהנה מזה, להפסיק את זה פתאום, זה קשה, וזה מאוד מאוד מפחיד, כי אף אחד לא מבטיח לך מה הולך לקרות. יחד עם זה, אתה מבין שדווקא דבר שהוא כל כך יקר לך, אם אתה עושה אותו בחוסר תשוקה, זה דבר מאוד מאוד עצוב. זה אפילו טרגי. כי אומנות זה דבר שאם אתה לא עושה אותו באמת מתוך אהבה, זה נורא. כי זה לא מתגמל בשום צורה. אני נגיד רוצה לספר לכם על השימוע, שזה נגיד הצלחה, כן? כשישבתי ועברתי על ה... היו לנו הופעות, כולם סולד אאוט, הצלחתי לשלם לכל מי שהיה מעורב סבבה, ונשארתי עם רווח של 875 שקלים. מדהים, לא? כאילו, אז את מבינה? אז כאילו, מבחינתי, אם אתה לא... הדלק שלך זה שאתה אוהב את זה ואתה מאמין במה שאתה עושה. אז... אמנם זה מפחיד ומבעית, אבל זה כנראה פחות מפחיד והבעית אותי מאשר להמשיך לעשות משהו שאני אוהבת בחוסר חשק. וזה ישתלם. טוב, אז לי יש שאלה, ברשותך. את מאוד מעורבת בסצנת התרבות, גם הירושלמית וגם התל אביבית. והן מאוד שונות אחת מהשנייה. מה את אומרת על סצנת התרבות הירושלמית שאנשים לא מספיק יודעים עליה? אני יכולה להגיד איך אני חווה את הקהל הירושלמי. אני לא יודעת אם זה... קודם כל זה קהל מאוד מאוד קשוב, מאוד עמוק, ו...
חושב רציני, אבל לפעמים אתם פשוט, אתם לא מגיבים לפעמים. שזה בתור כאילו מישהו... נגיד בתל אביב יש קיוי ברורים שאנחנו יודעים, פה יצחקו, פה זה בירושלים, לפעמים זה כזה, אוקיי, הם לא צחקו, מה קורה, משהו לא בסדר. עכשיו, אתם חווים, זה לא שאני אומרת ש... זה פשוט, זה קודים אחרים. אבל אני שוב פה אומרת, נגיד, תמיד שיחות שיש עם קהל ירושלמי, תמיד נורא... שיחות מאוד עמוקות כאלו, זה קהל שהוא באמת מקשיב. השאלות הן גם יסודיות כאלו, זה לא... אבל אם אתם יכולים להיות כזה לפעמים יותר מעורבים, זה יעזור. טוב, אז קצת להוריד מהכובד של הסיום. המון תודה. תודה.